שעה וחמישים של כדורסל משובח בליגת ווינרסל, פועל ירושלים בלבן, נס ציונה בחתום, מתחילים על המרז אדלשטיין. כפיר מועלם הוא השופט המרכזי יחד עם ליאור בייניש ודודי קולנגי, ונס ציונה רוצה ומקבלת עוד שלשה, וכמו שכבר אמרת, קורא להפועל ירושלים ברבע הזה. ניסה לעצור עכשיו את גארט, רוקד על המגרש, דיאנדרי גארט, תראה לנו כבר הכל. מישהו חייב לאסוף אותו יותר קבוע, אנחנו משדרים יורוליג, אנחנו רואים BCA. ווילי ווקמן על הפרקט, ובמילים אחרות ארבעה מחליפים כבר אצל יותם אלפרין, חוץ מהאיש עם הכדור שפתח במשחק, כל השאר באו מהספסל, כולל גרשון לשלוש. In and out and in. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא? תרתי תרתי משמע. שר מששר וכתב כשכתב. יופי של מסירה בגבוהים, מים וחוצב את הדרך. מי שמכיר את מוסר העבודה של בריימו ורואה אותו מגיע לפה ראשון לפני כולם תמיד כדי לעבוד על הדברים האלה, יודע שזה טוב. גם הזריקה הזאת של ג'רי אדם טובה. מי התנגש לו ביד? מי התנגש לו ביד? בוא נראה. לא, זה יד על הגב של טיש. המשחק של נס ציונה נפגע מה בחילופים, אתה יודע, אתה בא בהתלבטות ואתה אומר רגע, אני נותן דקות מנוחה. בריימו! בריימו שוויון! 10 נקודות לבריימו! 50 שניות להפסקה, קצת פחות. בסואן במחצית ראשונה רדומה משהו במספרים שלו. מוריד כדור יפה מאוד לוורקמן, וורקמן באינטליגנציה. מוריד באמפס מהיר. איזה יופי, הוא רואה את שיטו מתנפל עליו, משאיר קטנה. 2 קלות. הכריח. אדאמס ממהר, מנסה להשאיר את גוט מאחורה, גוט מכסח כל הדרך, ואדאמס מקבל את הקונטיניואשן! לא, רק טוב שוטי! 2, 3, 4, לא, אבל השופט החליט לשרוק. אבן המסחרית הגיע לכאן. מנס ציונה רוצה עצירה עכשיו, אבל לא כך. או בסורה. יופי של כדור של איתי סגב. גארט, לא שם לב, הנה אובסואן הולך עכשיו לעוד איזה איילה, צריך להיזהר מגוט. יואו! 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 קבל את זה, קבל! גוט ממהר, אומר אני ארדוף, אני אפריע. איזה יפריע ואיזה נעליים. רטינו אובסואן. וואו. עכשיו אנשים בבית אומרים, רגע, מה הגובה שלו בכלל שהוא ככה מנטר? 1.88 מטר, אז תגידו לכל מי שמתחת ל1.90 מטר ש... ניסה לי להפוך שם יותר מדי שחקנים, ובפעם השלישית או הרביעית התרגיל הזה שלו לא צולח, אבסואן שוב ממהר, שוב דורס, שוב מגיע ללאה, ושוב מניע. איזה ניטור, איזה יד. אדאמס, 6 שניות, 5 שניות. אדאמס, סייד סטייפ, ג'יילן אדאמס, היה כתוב על המהלך הזה, זריקה שלו לשלוש. שיטו, משאיר את זה ללוינסון, לא מאיים על הסל לוינסון, גארט מאיים בשביל כולם, וקולע בשביל כולם, 25 נקודות. לעצור את גולנגוט וברקלי, וסוארז נגיד, אתה יודע. הכתובים יכולים להוריד את ההפרש הזה ל-10, אולי אפילו ל-1 ספרתי, עם ברקלי ל-2 רחוק, אבל מדויק. וזה 10 הפרש. לא יודע מה הוא חיפש בתוך הצבע. הוא עשה פעולה יפה, עבר את... ועכשיו הוא אחראי על הדיפלקשן, ששולח אותו יחד עם ברקלי ואת גארט להתקפת מעבר. אני מרגיש את זה היום. אני לוקח היום את כולם. עכשיו אני צריך לזרוק. זרוק, שיטו, זרוק, אומרים לו לידינו. זורק מאוחר מדי. ציונה 12 נקודות יותר נקודות בצבע מאשר ירושלים, ואם אמרת צבע, אמרת בריימו, בקלילות. רגע, רגע, בעין, בעין קיבל משהו. את הפיק אנד רול הזה, והבסואן נותן לו את הכדור, וגולן גוט אוסף אותו שנייה לפני זה, קצת יותר פיזיות. אתה לא רוצה שהוא יהיה על הקו, אני, אתה יודע. כן, כי עבירות אין לתת, ו-50 שניות זה מה שנשאר לנס ציונה להציף את המשחק הזה, היא חייבת נקודות עכשיו, לא ככה, אבל הכדור יישאר שלה. נס ציונה, אבל קולנגי ככה חשב אולי הפוך. מי מקבל? ברקלי, מרים את השלשה, ברקלי צולף! ברקלי עכשיו באים! 25 שניות לסיום, גארט ממהר, חסימה מסוארז, חצי מרחק, מדויק ומהיר. 7 שניות, גארט חייב להרים זריקה, הלך הכדור.
והלך המשחק בסגב נעצר בחסימה. בכל מקרה תוצאת סיום לפנינו 82.